רש"ף ערן ויצמן, אתה מנהל את האירוע בחלונות הסיטי, אירוע דליפת הדלק. אתה יכול להסביר לנו מה בעצם קורה שם? זה חניון, נכון? זה חניון שיש בו גם תחנת דלק. נכון, מדובר בחניון בעל כמה מפלסים, יש בו תחנת דלק צמודה. אנחנו הגענו לאירוע בשעות הצהריים, קיבלנו דיווח על ריח של דלק מתוך החניון. הגענו לחניון, זיהינו בחניון מינוס 4, שיש כתמים של דלק על הקירות. הכתמים האלה, מדובר כנראה על דליפה של דלק שחלחל אל תוך הקירות, וגרם לריח חזק מאוד של בנזין במקום. זה התחנה דלק שאנחנו נכנסים בשדרות פל ים, נכון? נכון, נכון, בשדרות פל ים 2, צמוד לבניין בתי המשפט. אז כן. תגיד, מאיפה הדלק הזה הגיע? מה זה, זה הדלק, זה המחלה דלק של התחנה בעצם? נכון, מדובר במחלה הדלק של התחנה, שהם קבורים מן הסתם בתוך האדמה, והחניון התת-קרקעי, יש שם את הקירות שכנראה נושקים למחלים, כנראה שיש תקלה במחלים, יש איזושהי דליפה מתוך המחלים, אשר דלפו לפנים הקירות, הקירות נספגו בדלק. מדובר פה לא בשעה, שעתיים של דליפה, אלא אני מאמין שזה זמן מסוים שזה קרה, ואנחנו קיבלנו את התוצאה של שישה כתמי דלק חזקים שגרמו לערכים גבוהים מאוד. מדדנו את זה על ידי המכשירים שיש לנו, וראינו שערכים מאוד מסוכנים. התחלנו כמובן בפעולות, מעלנו את האזור במים על ידי תותחי גזרה, רסס מים, כדי להוריד את הסכנה, ואכן הפעולות שלנו הצליחו והערכים ירדו. הסכנה היא, אי אפשר להגיד שהיא מאחורינו לגמרי, אבל פחתה המון. אתה יכול להראות לנו איפה בערך הדליפה הזאת נמצאת? תראו, הדליפה קשה לי לרדת לחניון, כי בחניון אין קליטה, ואז אני לא אוכל לדבר איתכם, אבל אני אוכל להראות לכם כרגע את מילוי המחלים, מכאן המסעית כעיקרון שאבה את כל הדלק מהמחלים. היינו צריכים לשאוב את כל הדלק כדי למלות אותם במים. אז אתם רואים, אלו פתחי המילוי, וכנראה הבעיה מתחילה כבר כאן. עכשיו כרגע okay, המילים, אז... זה שני מחלים של 20 אלף ליטר כל מחל, מחל אחד כבר מלא במים, והשני בדרך. אז בעצם הדלק דלף מהקומה הזאת לתוך לחניון התת-קרקעי, נכון? יש דליפה מהמחלים לתוך החניון התת-קרקעי. נכון מאוד, כי המחלים הם מן הסתם שקועים בתוך האדמה, והחניון התת-קרקעי נמצא באזור הנמוך, ואז... רק שנייה, נעלמתם לי? אוקיי. ואז כנראה הקירות נושקים לאותם מחלים, וכך נגרמה ספיגה של הקירות, שגרמה לדליפה. הבנתי, אז אתם בעצם, מה אתם עושים? אתם ממלאים את כל המחלים האלו במים עכשיו? נכון, אנחנו כרגע ממלאים את המחלים במים, כדי לשלול הימצאות של דלק לחלוטין במחלים. זה הפתרון כדי למזער את הסכנה ממש עד לאפס כמעט. מה בעצם הסכנה? הסכנה זה שהקירות התלקחו מאיזשהו ניצוץ? לא, הסכנה שבגלל שהקירות ספוגים בבנזין, הם יצרו אווירה נפיצה בחניון. אווירה מאוד מסוכנת, שגורם מצית יכל לעבור ממש באזור הספציפי, ולגרום לפיצוץ אפילו. אז אנחנו גורמים קודם כל לדליפה להפסיק, המחלים כרגע מלאים במים, המים יחלחלו, כמו שהדלק חלחל אל תוך הקירות, והתערבבו עם הבנזין, הקירות התמלאו גם במים, והדליפה למעשה תפסיק. בלי שום קשר, אנחנו ממשיכים להזרים רסס מים על אותם כתמים, כדי למזער את כמות, כדי להוריד את הערכים. פינינו גם את החניון לחלוטין, אסרנו כניסה אל תוך החניון, נקטנו בכל אמצעי הבטיחות והזהירות. על כמה ימים אנחנו מדברים בערך עד שכל העדים שם ייעלמו?
אנחנו כרגע, המשמרת שלי כרגע נשארת כל הלילה כוננית פה, אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, אנחנו מדי פעם יורדים, בודקים שוב פעם תאריכים, יש פה שלושה חניונים, בודקים בכל החניונים, כדי לראות מתי אנחנו נוכל להחזיר לשגרה את המקום כולו. אנחנו נדע את זה רק מחר לקראת בוקר, לדעת מה קורה לגבי ההמשך. איך בודקים את הערכים האלה? זה איזשהו מכשיר שדוגם עדים? נכון, יש לנו מכשיר שנקרא מיני-ריי, הוא מכשיר שדוגם עדים, דוגם את האווירה, ובהתחלה כשהגענו האווירה הייתה מאוד מאוד, והערכים היו מאוד מאוד גבוהים, אני מדבר איתך בסדר, אם אנחנו מדברים על מספרים, אנחנו מדברים על בין 100 ל-200 PPM, שעכשיו, אחרי שנקטנו בכל האמצעים, אני מדבר איתך על, כרגע על 5-10 PPM, הורדנו משמעותית את הערכים. לצופים שלנו שלא יודעים מה זה PPM, מה זה אומר? זה פר חלקיקים, פר חלקיקים לאזור מסוים. אוקיי. זאת אומרת, הצפיפות של אותם חלקיקים, של אותם מדי דלק, עם החמצן, באזור ספציפי, כדי שיכולה להיווצר הידלקות או נפיצות, או כל דבר אחר. וזה בשפה פשוטה כמובן, כן, לא להיכנס יותר מדי לה. אז אנחנו מחכים לעדכון שלכם, מתי הסכנה חלפה, ושאפשר לחזור להשתמש בחניון. בינתיים כן, כל כן, הבניין מהלחם מפונה? נכון, הבניין פונה על כל עובדיו. אנחנו אמרנו שמחר בבוקר אנחנו נוכל לעדכן עם האנשים, עם העובדים לפחות, באותו בניין יוכלו לחזור לעבודה, וזה על ידי הדגימות שנערוך פה כל הלילה, וכך נוכל לדווח ולראות אם אפשר לחזור לעבוד כרגיל. 100%, אז תעדכנו אותנו ואנחנו נעדכן את העובדים, אפשר לחזור לעבודה בבוקר. אנחנו נעדכן, בכיף, כן. אז בהצלחה במשמרת הלילה, ותודה לך. תודה. תודה לכם, ביי ביי.